אנחנו לא יכולים הרי להתעלם מהעובדה שיש ביקורת בעולם על המדיניות של נתניהו, של ממשלת ישראל, ואחת התוצאות של הביקורת הזו זה יוזמות להטלת חרם על ישראל, ויוזמה של הפלסטינים, של סלאם פיאד, להטיל חרם על מוצרים. וזה התחיל כאן, בוא נגיד, החרם, תופעת החרם התחילה מאורי אבנריה וגוש שלום, ואת כן. את התפשטה. זה, שוב, זה לא המצאה של הגויים, זה צמח מכאן למרבה הבושה. באמת הגיע הזמן, אני שמח שבכנסת יש יוזמת חקיקה שמתחילה להתקדם, והייתי מצפה זהבה, שעל אף שדעתך על ההתנחלויות ידועה, לפחות שתגידי, אני נגד חרמות. קודם כל אני רוצה לומר את זה. אני נגד חרמות ואני נגד חרם כולל על מדינת ישראל. אני חייבת להגיד שאני באופן אישי לא קונה מוצרים מההתנחלויות. אני אומרת את זה מראש, אני לא מעודדת ולא יוזמת, אני באופן אישי. יש המון דברים שאתה יכולה לקנות. יכול, נכון. אני מסתכלת, כשאני הולכת לסופר, אני מסתכלת. באמת? כן, אני מסתכלת. כולל מאזור התעשייה ברקן, למשל. למשל, אני מבחינתי ברקן. את לא קונה בייגל. אז זהו, שהתחלתי לשים לב, אני משתדלת שלא. מטבחים של... לא, אני לא קונה מטבחים של ברקן. אני שמה לב, אני משתדלת. לא של ברקן, יש כל מיני שמות אחרים. אני יודעת, נכון. מה שאני לא יודעת, אני לא יודעת. אבל אני רוצה להגיד לכם שאתם חושבים עדיין שאפשר להעביר את זה. אני באמת חושבת, אני באמת מאמינה בזה, שמה שתוקע היום את מדינת ישראל וגורם לה את הנזק הכי גדול בעולם, ואני לא בעד להחרים את ישראל ואני לא בעד החרם של המרצים, אני חושבת שצריך לעשות הבחנה בין ההתנחלויות למדינת ישראל, אני באופן אישי לא רוצה לתת לגיטימציה למפעל ההתנחלויות. ולכן ההצעה הזאת היא בעיניי מצחיקה דרך אגב. אני בזמן האחרון באמת מקפיד שאני נכנס לסופר כמה שיותר תוצרת התנחלויות, לאזן את זהבה. אוקיי. אני השתמשתי ברשימה של גוש שלום, שהם פרסמו פעם מה לא לקנות, השתמשתי בה כדי להמליץ במאמר שלי בישראל היום מה כן לקנות. זהו, פה לא נעשה לפרסמת, בכל זאת הערוץ... הם עשו את העבודה בשבילנו, גוש שלום. הם אספו את כל רשימת המוצרים ההתנחלויות. אבל זה לא נגמר בהתנחלויות, התורה כבר זה... אבל חגי, אבל אתם צריכים לקחת חשבון. בפריז יש חנות, כך שמעתי היום, רק נודע לי שפה לא מוכרים תוצרת ישראלית, בלב פריז. זה מזכיר משהו, את יודעת, מקופות... אז זה המחיר שהחברה הישראלית משלמת, על זה שבמשך כל כך הרבה שנים חשבנו שנוכל להחזיק מההתנחלויות, ונעבור על זה לסדר היום. הכל מגיע להתנחלויות. לדעתי כן. תקראי את הספר שלי. זה אני מבטיחה. זה הופס בתל אביב, זה לא הופס. קודם כל אני אקרא את הספר. תראי שדברים טובים קורים בהתנחלויות. תראי איזה אנשים טובים חיים שם, באמת אנשים... אז אני עושה הבחנה, אין לי ספק שיש אנשים טובים, אבל גם אנשים טובים כשהם משתפים פעולה עם מדיניות רעה, אז הם עושים נזק. אבל את נהנית מההתנחלויות, תושבי ההתנחלויות, חלקם הולכים לצבא, מגינים עלייך, זה אהבה. קודם כל גם הילדים שלי הולכים לצבא. כל הכבוד, נכון, אבל אנחנו מחרימים את תוצרת פתח תקווה. אבל בסדר.